ברוך השם, ברוך השם, תנאי, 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 שיעור 33, מסיימים את פרק ד', ברוך השם, ברוך השם, תנאי, תנאי, ברוך השם, ברוך השם, תנאי, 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 גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. וואו, נפלאות, ברוכים הבאים לעוד פרק של תניה גדולה בקטנה. תניה גדולה מן היער, ולא משנה כמה אנחנו מדברים פה, יש עוד המון מה ללמוד, ברוך השם, אנחנו פה הקטנים, סביב אילור צידון ויוסף סגל. ככה ננסה ללמוד ביחד איתכם בחברותה לבאר. כל פרק נמשך בערך 22 דקות, אל תתפסו אותנו במילה. ואנחנו מעלים כל פרק חדש, כל יום שני ורביעי. נתחיל במילתא דבדיחותא, ככה לפתוח את הפרק. מילתא דבדיחותא. אישה אחת כועסת על בעלה, ואומרת לו, למה אתה מספר לכולם שאני מנהלת חיים כפולים? זה לא יפה ככה שאתה מחבס את הכביסה מלוכלכת בחוץ. זה לא יפה שאתה אומר עליי שאני מנהלת חיים כפולים. אבל אומר לו, אבל זה נכון. את מנהלת את החיים שלך ואת החיים שלי. חיים כפולים. כפולים. אז יאללה, אנחנו בפרק ד' לסיום, נעשה גם סיכום של פרק ד' על לבושי הנשמה. בוא נדבר. תתחיל יוסף, בוא נתחיל. נתחיל עם הסיכום או שאני... לא, בוא נסיים את הפרק. נסיים את הפרק ועד נעבור לסיכום. אומר האדמו"ר הזקן, מביא משל, בעצם אחרי שהסברנו בכל הפרק על המעלה בעצם שהקדוש ברוך הוא מתלבש, ממש הוריד את עצמו, להתלבש בתוכנו ולהקיף את כולנו, מה שנקרא מהראש ועד הרגל, נשאלת השאלה, שואל אדמו"ר הזקן, נזדעק את השאלה. מה השאלה? ואף שהתורה נתלבשה בדברים תחתונים, גשמים, נו, זה הקדוש ברוך, זה העצם שאנחנו רוצים, כל העולמות המלאכים, את זה מחכים לדברים הגשמים האלה, לעץ גשמי, למטבעות גשמיות. לבשר גשמי, התורה ירדה להתלבשה בדברים גשמיים, זה כבר לא הקדוש ברוך הוא בעצמו. נכון. אז לכאורה, מה אומר אדמו"ר הזקן? זה כן הקדוש ברוך הוא. מביא על זה משל. אומר אדמו"ר הזקן, זה אותו הקדוש ברוך הוא שנמצא, שאין לו את הגוף ואין לו צורה, שהוא מתלבש בתוך הדברים הגשמיים, זה אותו הקדוש ברוך הוא. למה? מביא משל, אומר אדמו"ר הזקן, הרי זה כמחבק את המלך דרך משל. מה משל? שאין הפרש במעלת התקרבותו ודבקותו במלך, בין מחבקו כשהוא לבוש לבוש אחד, בין שהוא לבוש כמה לבושים, מאחר שגוף המלך בתוכם. אם אתה מחבק את המלך... הנה, אני מחבק אותך, כן, דוגמה. כן, הנה, בדיוק, אנחנו גם מתחבקים. Yeah. אז מה, אז עכשיו יש לי גם כן חליפה. אם הייתי בלי חליפה, זה פחות אני. אם אחר אני אשים מעיל, אז... כן, זה פחות אני. זה דוגמה, אבל המלך... אני יכול לחבק את המלך, איזו זכות גדולה זאת. מתאחד עם המלך. אז ממילא, אני מתאחד עם המלך כל כולי. אלא מה? הוא לבוש, עוד לבוש, עוד לבוש. אז פה זה הקדוש ברוך הוא מצומצם, נעלה רוחני, לא מצומצם, מופשט מכל דבר. פה הוא ירד והתלבש בתוך קופה גשמית, אבל כן, בקופה גשמית הזאת אנחנו כביכול תופסים את הקדוש ברוך הוא שהתלבש בתוך זה. בתוך, ממילא זה שהתורה ירדה והצטמצמה והתלבשה בדברים גשמיים, לא מפריע לנו להתאחד עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. כי זה הוא איכשהו בדברים הגשמיים, וזה הוא לא ירד, הוא לא השתנה, זה אותו. הוא אמר, בלבושים, או איזה... זאת אומרת, האדם של... הלבוש מסתיר על האדם, כביכול המצוות מסתירות, הגשמיות מסתירה כביכול. לקח דוגמה, בתורה, שור שנגח את הפרה, הגמרא אומר, מספר את המסיפור, היה שור נגח פרה, מצאו את העובר, יש דיון, אומר, אז לכאורה פה השם מתלבש בשור שנגח את הפרה, זה כבר לא הקדוש ברוך הוא, זה שור, זה פרה, זה תורה אמנם, אבל זה כבר שור ופרה. זה הקדוש ברוך הוא איכשהו התלבש בשור והפרה. מלך שלומד שור שנגח את הפרה, במסכת, כן, שאני חייב ללמד את הפרק הזה, שור שנגח את הפרה, אז אני תופס את הקדוש ברוך הוא בעצמו. איי, זה שור ופרה,
ומה לא לומדים את זה ברוחניות, שור ברוחניות, ופרה ברוחניות, ופה זה הרבה יותר גשמי, אבל אף על פי כן, פה זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, למעלה זה רק הערה, ולכן הם רוצים פה לקבל את הגילוי שלנו. אז בעצם מה שאתה אומר זה אמרנו שהתורה מתלבשת בדברים גשמיים, הרי אדם הלומד תורה ומקיימה, מתקרב הוא למלך באותו מידה, כיוון שחוכמתו ורצונו מלובשים עצמו, זאת אומרת, אני בלבוש, מחבק את התורה ונוגע כן. בתורה עם הלבושים שלי, בשכל שלי, אנחנו מתאחדים עם המלך, עם הקדוש ברוך הוא. הוא ממשיך ומביא את המשל עוד יותר, בהמשך למה שאמרנו, שהשם מקיף את האדם, הוא אומר, וכן עם המלך מחבקו, כל אמרנו, הוא מחבק את המלך, עם המלך מחבק אותו. כי בכל הקדוש ברוך הוא מעקיף אותו, כמו התורה ומצוות, מחבקו בזרועו, גם שהיא מלובשת תוך מלבושיו. אז עכשיו הוא מדבר יותר ספציפי על הזרוע, לא עכשיו שכל כולו מחבק את המלך, אבל הזרוע של המלך... יש פה איזשהו אופנוע שעובר פה? אז הזרוע של המלך מחבקת אותו, המלך מחבק אותו בזרועו, אז גם שהיא עם בגד או לבוש, זה לא משנה, המלך מחבק אותו, כן? גם שהיא מלובשת תוך מלבושיו, אז מה, זה לא היד שלו ממש נגע, זה רק הלבוש, היה אפילו כפפה. אז מה? כמו שכתוב, וימינו תחבקני. הקדוש ברוך הוא, מה זה וימינו? זה התורה כמו שנראה. מה זה וימינו? שהיא התורה שניתנה מימין. כן, הרי נאמר על התורה מימינו, אש דת למו, התורה, התורה של הקדוש ברוך הוא, כן, דת למו, הדת לעם ישראל, היא נקראת מימינו, התורה הגיעה מימין. היא נתנה מיד ימין של הקדוש ברוך הוא. כן, ואומר האדמו"ר הזה, כן, אז אני אחר לומד תורה, הקדוש ברוך הוא מחבק אותי בזרוע ימינו. היא מלובשת בלבוש. אז אומר האדמו"ר הזה, כן, זה שור שנגח את הפרה, אני לא רואה פה הקדוש ברוך הוא. אבל זה הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך הלבוש. מלו, הוא מחבק אותך, הוא מקיף אותך, זה לא השור שנגח את הפרה, זה הקדוש ברוך הוא. הוא התלבש בשור שנגח, אבל הוא בעצמו נמצא עכשיו בפנימיותו, ממילא זאת המעלה פה בעולם הזה על פני העולם הבא, וזה המעלה של הפרק של הלבושים דווקא, שדווקא על ידי הלבושים אנחנו יכולים לתפוס בקדוש ברוך הוא ממש. ועוד רגע יש פה עוד רמז על צד ימין, כן. ימין רומז את עמידת החסד, כן, כמו שלמדנו. ונראה זה בפנים, בימין לא תחב, כן, אישי התורה שניתנה מימין, שהיא מבחינת חסד ומים. מה זה חסד ומים? אז מים, כבר אמרנו קודם, התורה נמשלה למים. וחסד הימין מוסבר, ימין זה מקרבת, חסד סימן דוחה, זה גבורה, אבל ימין זה חסד. אז גם הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל בבחינת חסד, וכל הפרק פה הסברנו שהוא ירד, בכלל לא, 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 לא בערך כאילו, לא שייך אליו לרדת אלינו, אנחנו לא בערכו, אבל אף הפכים באופן של חסד, כל הנבראים בכלל נבראו באופן של חסד. כן, זה שהוא ברא את העולם, עולם, כן, חסד ייבנה. אבל אף על פי כן הוא לא הסתפק בזה שהוא ברא אותנו, הוא נתן לנו את התורה וירד אלינו והלביש אותה שנוכל בשכלנו הדל, בידינו הגשמיות, בפינו הקטן, לשבח ולהודות אותו, ולא רק לשבח ולהודות, אלא פשוט להתאחד איתו ממש מה שאי אפשר בעולמות העליונים, לא המלאכים ולא הנשמות, דווקא פה, אנחנו פה בעולם הזה, יכולים להתאחד איתו, איי, זה מלובש בעניינים גשמיים, אבל בעצם זה הוא שנמצא בתוכם, הולכים לתפוס בו בעצמו, וזה בעצם פרק הזה, הבנו את המעלה של הלבושים דווקא, שדווקא עד ללבושים אנחנו יכולים לתפוס בו. יפה מאוד, אז לא עשינו עדיין דקה, בואו נתלבש, אמרנו, חשבנו על הקדוש ברוך הוא, דיברנו על הקדוש ברוך הוא, ממש על ידי מטבע, אז אנחנו תופסים בקדוש ברוך הוא ממש. בעזרת השם, שנתפוס בקדוש ברוך הוא, גדולה הצדקה, שמקרבת את הגאולה. אז בוא נעשה סיכום קטן, אני אתחיל ואתה תסיים, אז התחלנו ככה בפרק 20, בשיעור מספר 25, ככה, זה, התחלנו ללמוד שיש לבושים לנפש אלוקית, אחרי זה בפרק 26, עימקנו בזה, למה זה קשור לנפש האלוקית, ומלבוש הנפש האלוקית, ואיך בפרק 27 למדנו איך בשיעור 27, איך אהבה ויראה מתלבשים במעשה. ואחרי זה בשיעור מספר 28 של פרק ד' למדנו על מעלת הלבושים, על כוחות הנפש, אמרנו שהלבושים יותר גבוהים, אפילו מכוחות הנפש, זה נפש רוח נשמה. זה אפילו יותר גבוה מהנפש רוח נשמה, ודיברנו על זה כמה פעמים במהלך השיעורים.
ואחרי זה אמרנו שגדולתו בשיעור מספר 29, שגדולתו והנבנתו של הקדוש ברוך הוא, זה מה ש... זה הגדולה שלו, וזה הענווה שלנו, שהוא צמצם את עצמו לאורייתא, ולתורה הקדושה שלנו, אותם 24 ספרים. ואחרי זה הסברנו את הסוד של הצמצום, ונתנו את משל על המים, כמו המים שיורדים מלמטה, ויורדים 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 עד שמגיעים, ממקום גבוה למקום נמוך, ככה התורה, הקדוש ברוך הוא, ככה התורה ירדה ממקום כבודה, שהיא רצונו וחוכמתו יתברך, והוראית הקדוש הבריך הוא כול אחד. ולית מחשבה, תפיסה בי הכלל, ככה סיימנו את שיעור 30, שאין אנחנו יכולים לתפוס את זה, אבל נאמין לאדמור הזקן שהוא אומר לנו שזה ככה זה קורה. אבק. ובפרק 31 הבנו איך אפשר להבין את מה שלא ניתן להבין, את הקדוש ברוך הוא, איך אנחנו יכולים להבין אותו, דבר כזה גדול, לית מחשבה תפיסה בי הכלל, איך אפשר להבין אותו בכל אופן, דרך כמובן, דרך הלבושים, דרך הזה שאנחנו לומדים תורה, זה הזה שאנחנו עושים תורה, ואז בפרק 32, בשיעור 32, פרק ד', למדנו יפה שעה אחת בעולם הזה, בתשובה או מעשים טובים בעולם, איך זה אומר ככה? לכן אמרו יפה שעה אחת בתשובה או מעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא, כי העולם הבא הוא שנהנים מזיו השכינה, שהוא תענוג ההשגה. שעה, דקה אחת, שעה, אמרנו ששעה זה רגע. שעה בלשון התורה זה רגע. רגע קטן פה בעולם הזה שווה מכל העולמות, מכל המלאכים, מכל העבודה של המלאכים, שרפי הקודש, גלגולים, וגן עדן, והכל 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 פה. עכשיו, יושבים, לומדים תורה, עוסקים במצוות, זה יפה כמו כולם, ואחרי זה, עכשיו, הפרק הזה, למדנו שבעצם, עצם זה שאנחנו חושבים תורה, עושים תורה, לומדים תורה, אנחנו בעצם מחבקים את המלך. לחבק, אנחנו תופסים במלך. הקדוש ברוך הוא. מתאחדים איתו מבחינת חסד. והסיכום שלך, יוסף, לפרק הזה? כן, אז בעצם דיברנו על המעלה אחרי שבפרק א', התחלנו לדבר על שיש שתי נפשות, נפש הבאמית, אחרי זה בפרק ב', על הנפש האלוקית, שתי נפשות בתוך היהודי, אחרי זה בפרק ג', דיברנו על עשרת הכוחות, על המוחין והמידות, מוחין יותר שכל, כן, אמרנו חוכמה בינה ודעת, ואת הדעת שמחברת את השכל עם המידות, המידות אמרנו שבעה מידות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות, אז בעצם השכל והמידות, דרכם היהודי עובד את השם, כן, הוא מתבונן בשכל ומוליד עירה ואהבת השם, המידות, חסד, גבורה ושאר המידות, שמסתעפות מזה, ומגיע אדמור הזקן בפרק ד', מדבר על הלבושים. יש נפש אלוקית, נפש בעמית, עשרת הכוחות, אבל סופו של דבר כולם תלויים בלבושים. השורה התחתונה זה המחשבה, דיבור ומעשה. איפה אני ביום יום, בתכלס, כל מה שנקרא מאחורי הקלעים, המקום, הכוחות, המידות, חשובים ביותר. האלוקית, הבעמית, אנחנו נראה, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, איפה המלחמה, ואיפה צריך להתגבר, אבל שוב, הפועל יוצא אם התגברנו או לא, אם הצלחנו או לא, הפועל יוצא בסוף אם יהיה בינוני או צדיק, או חס ושלום למטה מבינוני, אומר אדמור הזקן, זה המחשבה, דיבור ומעשה, שלושת הלבושים, שאף על פי שהם רק לבושים, אבל אף על פי כן הם הנקודה. הם מגלים את הלובש, הם הנבושים בעצם שמגלים את הנפש האלוקית. גדלם על התם, אפילו על הנפש של החודשים העצמם. ובעצם הסברנו פה למה גם כן, כי דווקא הם מסוגלו לתפוס בקדוש ברוך הוא ממש, בקדוש, וממש שאפשר בגן עדן וכל העולמות. זה שהקדוש ברוך הוא ירד וצמצם את עצמו בתורה ובמצוות, ב-24 ספרים שבתורה הנביאים הכתובים, ובמצוות הגשמיות, שהוא צמצם את עצמו, נתן לנו את הכוח במצוות המחשבה, דיבור ומעשה גריידה, מגיע יהודי באיזשהו דוכן תפילים, מניח ברחוב, הוא תפס בקדוש ברוך הוא ממש, משהו כל המלאכים, העליונים, מתאבים ורוצים, ובעצם, ולכן גם אמרו חז"ל, שיפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא, כי שם זה רק זיו, זה רק הערה, אבל לתפוס בקדוש ברוך הוא ממש, זה פה למטה, סיימנו היום בשיעור עם השאלה, אבל אחרי הכל זה כן ירד למטה, זה כמו מים, זה ירד, זה הצטמצם, התלבש בשור, בפרי גשמיים, בדברים, אז אמרנו, אף על פי כן, זה המלך עם הרבה לבושים, אבל זה המלך בעצמו, זה לא נהיה הערה מהמלך אם זה כמה לבושים,
אז זה ששור ופרה ודניינים גשמיים, זה רק מה שנקרא לצמצם ולהעלים, שיהיה יותר שייך לסבנה והשגה שלנו, אבל בעצם זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, ועל ידי שבעצם אנחנו מחבקים אותו, ויכול יותר מזה הוא מחבק אותנו ביד ימינו, זאת אומרת שהתורה זה בחינת ימין, כי זה גם חסד שמראה על ימין, וגם כן מים, שמה שאמרנו, מילא אז על ידי התורה ומצוות, אנחנו מסוגלים לתפוס בקדוש ברוך הוא בעצמו, בעצם על ידי הלבושים שעושים את התורה ומצוות, לבושים מחשבה, דיבור ומעשה, כמו שאמרנו בתחילת הפרק, לחשוב בדברי התורה, כל אחד כפי מה שהוא יכול, בפשט, רמז, דרוש וסוד, לדבר לעסוק במצוות, בפירוש שלהם, ומעשה פשוט לעשות עם הידיים, רמח איברים, לעשות את התורה והמצוות, דווקא הם תופסים בקדוש ברוך הוא, ואולי נסיים איזשהו סיפור קטן ככה ש... בשמחה, אני רק רוצה להגיד ש... חשתנו את הפרק. בטח, בטח, כתוב... מה שנוצר טיפה, עוד משהו קטן, נגיד ככה לסיום של הסיום, שעיקר עבודת השם, מה שלמדנו בפרק ד', שעיקר עבודת השם היא כאן בעולם הזה דווקא ולא בעולם הבא, ועיקר עבודת השם זה לא בתיאוריה וזה לא רק במחשבה וזה לא רק בדיבור, זה גם במעשה, מאוד מאוד חשוב. לקום ולעשות ש... בפועל ממש. בפועל ממש, בפועל ממש לשים צדקה, בפועל ממש לשמור שבת, בפועל ממש להניח תפילין, בפועל ממש ללמוד תורה, ולהקשיב לתורה, ולמלות... זה... פה, בעולם הזה, דווקא, וזה עיקר עבודת השם, וזה מה שהשם רוצה, וככה אנחנו מחבקים את הקדוש ברוך הוא בעצם. וסיפור חצידי, ברוך השם. סיפור חסידי. סיפור שככה יעזור לנו להמחיש את המעלה דווקא פה למטה, בעבודה בעולם הזה, מסופר על יהודי שנכנס ליחידות, אצל הרבי שליטה, מלך המשיח, הוא שאל את הרבי לכאורה, מה הקדוש ברוך הוא זקוק לעבודה שלנו? יש לו את העבודה של המלאכים, עושים את רצונו בהמה ובהירה, כתוב בחסידות יש מלאכים שעד כדי כך עושים את רצונו באופן כזה שהם בטלים, הוא כתוב נשרפים כל יום מחדש, נקראים נשרפים כי הם נשרפים, והוא יוצר משרתים, הוא יוצר אותם מחדש כל פעם. אז מה הוא צריך את העבודה שלנו? יש לו למען, אנחנו אנשים, יש להם יצר הרע, נכשלים, לא תמיד מצליחים, נופלים, קמים. המלאכים עושים מה שנקרא פיקס, למה הוא צריך אותנו? נשמות למעלה יש לו. ענה לו הרבי בשאלה, מה התחביב, מה הדבר שאתה הכי אוהב, חבב? אז אומר אותו יהודי לרבי, אני מאוד אוהב ציורים. מאוד מחבב, יש לנו בדיוק מאחורינו פה איזשהו ציור יפה שציור את הרבי, והוא מאוד מאוד אהב ציורים. בנימין גואטה. כן. הוא גם חתם לנו פה לציור, ממש. אז הנה זה ציור, זו דוגמה, שהוא צייר את הרבי, עם קריאת ים סוף ומגאולה, הרבה עניינים, אבל בעצם הוא מאוד מאוד אהב ציורים. אז הוא שאל את הרבי, שואל אותו, תגיד לי, ואיזה צייר אתה הכי אוהב? מה יש פיקאסו, צייר, ידוע, נודע, נודע בשערים, הכי אוהב את הציורים שלו. שואל את הרבי, איזה ציור שלו אתה הכי אוהב? אז הוא עונה לו, יש ציור השקיעה. עד שאני לא ראיתי אותו, אבל אני כך שמעתי את הסיפור, ככה מתואר, שמתאר לרבי שיש הציור, כאילו רואים שפת הים, ורואים ילדים משחקים בחול, רואים זוג זקנים הולכים, ואת השמש ככה שוקעת, בעצם שזה היה מה שנקרא, מה שהציור החי מסמל, זה כאילו מה שנקרא שמש עוקעת, דור הולך, הזקנים הולכים, אבל יחד עם זה הילדים כבר משחקים בחול, כבר היא גם זורחת, מה שנקרא, דור הולך, והדור ממשיך, אין הפסקה, עם ישראל חי, מה שנקרא ציור חי, והוא מאוד התלהב, הוא מאוד אוהב את הציור. שואל את הרבי כמה הציור הזה עולה, אז הוא אמר, הוא נמכר לו מזמן, אם אני לא טועה, הסכום היה 20 מיליון דולר, מכירה פומבית. וואו. אז רבי שואל אותו, תגיד לי, אם היה עומד צלם, יועץ למה? ליד פיקאסו, שהוא ככה עומד בשפת הים, על החוף שם, ומצייר את הציור היפה של המרהיב של השקיעה עם כל הצבעים, היה תופס תמונה. תופס ככה בלחיצת כפתור תמונה, של רואים את הגלים של הים ככה שקטים לקראת ערב, ורואים את השמש שוקעת, כל הצבעים צבעונים, כל הצללים של השמיים, ורואים את הילדים בחוב, זה... מה יוצא יותר מדויק? התמונה או הציור? ברור שהתמונה. התמונה? לא, לא, וכמה התמונה הזאת עולה? כמה היית משלם אליה? גרושים. דולר וחצי, שתיים, במקרה טוב. אבל הרבי שנייה.
התמונה היא מדויקת, תהיה הרבה יותר איכותית. הצלה, הצייר, כמה שפיקאסו נודע בשביל וכולו, יש כמה צבעים שהוא לא עשה מספיק מחודדים, פה פשלה, פה תיקן. זה גם לא תמונות מדויקות בדרך כלל. כן, אז הוא עונה לרבי מסמה, אבל אין ארוך. זה חיצת כפתור, אבל זווית וזווית, יקבל לכמה דולרים. אבל ללכת, בן אדם, מגיע, מצייר, משקיע, לוקח מכחול צבעים, עושה כזאת אמנות, אז מה הטעות? מי שסתכל על הטעות? תראה איזה יופי, את הרגש שלו בפנים. אומר לו הרבי, ענית את התשובה. המלאכים למעלה, זה כמו לחיצת כפתור. אחר כפתור תפילה, משבחים את השם, אז הם משבחים, כפתור, הם נשרפים בקדושה. אבל אין להם רע, אין להם יצר רע, משה רבנו אמר להם, יצר רע יש לכם, אין לכם יצר רע. יש שמות למעלה, הם באווי רע, אין להם רע. אנחנו פה למטה, נכון אמנם, יש לנו יצר רע, יש לנו קשיים, עניינים, צריך לעבוד קשה, יש שור, יש פרה, הוא נוגח את הפרה, יש נפש הבעמית, יש אחד שעשה נפש הבעמית שלו, כמו שור, אחד שהוא יותר קטנה, כמו צון, אבל כל אחד יש לו את הניסיונות והקשיים שלו. צריך לך בגלות, ומשיח צריך להגיע, אבל ברגעים האחרונים של הגלות, קשה. לפעמים אנחנו מתבלבלים ונופלים ומיד קמים, אבל הקדוש ברוך הוא זה יקר, כי זה לא מכונה, זה לא כפתור, זה בו יהודי גשמי, משקיע את הרגש שלו, משקיע את אהבת השם, משקיע מתגבר, מגיע לנו ניסיון והוא מתגבר, לפעמים הוא קצת נכשל, אבל הוא מיד קם והתגבר, אז אפילו אם יש פעש שאתה רוצה, אבל ציור, כזאת אמנות, כזה יופי, הקדוש ברוך הוא מעדיף את זה על פני כל המלאכים וכל האלוהים וכל העניינים, דווקא את העבודה שלנו פה למטה, היהודים, וכמובן עם הרגש ועם ההשקעה שלנו, אפילו אם הוא לא הכי מושלמת, ובשרת השם, נזכה כולנו ביוצאי דתניה להגיע לשלמות, לגאולה, שכולנו נזכה באמת לחזות באור השם, בכל התורה המצוות שפעלנו פה, שאנחנו לא רואים את הגילוי שלהם, את הקדוש ברוך הוא שאנחנו תופסים, אבל לא רואים את הגילוי הזה, נזכה לראות תכף בגאולה, את הגילוי שמתגלה בתוך הקופה, ובתוך הספר, בתוך כל פרט בעולם נראה, וראו, ונגלה כבוד השם, שנזכה לדעת את המעלה שלנו, של הלבושים, של העשייה בפועל, שאנחנו עושים מצווה, לומדים תורה, אנחנו תופסים בקדוש ברוך הוא, ותכף נזכה בגאולה, לראות את זה מתממש וקורה בגלוי לעינינו, שנזכה לדעת תכף מיד ממש. אחרי הסיום אני אשאל אותך גם נקליט את זה, מה הסיפור של הפרה והשור, שאתה מדבר עליו הרבה במהלכים כן. במהלך, אבל זה ככה, זה יהיה כזה עוד כמה דקות בונוס לאחרים, מי שרוצה שישאר איתנו. גם רציתי לדבר איתך על סגולת התניה, סגולות התניה. סגולות התניה. התניה מיישבת דעתם של זקנים ועמי הארץ. ידוע מה שאמרו רזל, רבותינו זיכרונם לברכה, שזקני בסוף משניות קנים, שזקני תלמידי חכמים, כל זמן שמסכנים, דעתם ומתיישבת עליהם. וזקני העם, הארץ, עמי הארץ, כל זמן שמסכנים, דעתם מטרפת עליהם. זאת אומרת, יש הרבה אנשים מבוגרים ש... לצערנו לא למדו תורה, ולא ככה מכל הלב, והם מגיעים לגיל של זקנה קצת מג'נונים. ואלו שלא זכו להיות תלמיד חכם, הרי בלימוד והגיעה, בתניא קדישא, שהוא הספר הסגולות, יש בו גם סגולה שילדות תהיה דעתם מיושבת עליהם, גם כשהם זקנים. אז אמר את זה הרב החשוב רבי חיים אברהם דוכמן בשם הרב החשוב חיים זלמן זמר שבעצם שאפילו זיזמר שאפילו אתה יודע מי זה הרב חיים דוכמן? מי זה? הרב חיים דוכמן זה יהודי חסיד ש... אבל בשנים האחרונות אבל לפניו היה רבי זלמן זזמר. זלמן זזמר מסופר עליו שהוא היה חסיד מאוד מאוד גדול, מסופר שמסופר עליו עד כדי כך שב בעמלק, שהוא שמע את עמלק, מה שנקרא, את המחורת, וראה את זכר עמלק, הוא היה כל כך, מה שנקרא, שנה את עמלק, הוא לא הלך ואחר ועשה דפיקות ועניינים, אבל הוא פשוט היה יהודי שראה איך הוא ככה, מה שנקרא, הוא שונא את עמלק, הוא מתאב אותו, שהעמלק זה הקרירות לעבודת השם, ככה, אז אם תמחה את זכר עמלק, הוא מחה אותו, מרוב שהוא ראה את זה, אמר, ככה, הוא נוגע, בוער לו, הוא לא מהשפה ולחוץ, דופק. באמת נוגע לו, הוא שונא את הקרירות, את היצר רע, ומזה הוא נהיה חסיד. נהיה חסיד חסבד. אמר, וואו, זה כדי החסידות, זה מראה את הנפש, מגלה את הפנימיות, לשנוא את הרע, לאהוב את הטוב. זה היה חסיד גדול. ולבטל את הקרירות.
כן, את הקליפה, זה בעצם את התניה. המלק. כן. אז זהו, אז מה שהוא אומר פה, שבעצם אם תפעיל לא למד את התורה, מבוגרים, זקנים, שלא למדו תורה כל חייהם ולא למדו בתורה, אז אם הם לא רוצים להיות מג'נונים, אז ללמוד תניה. זה מיישב את הנפש, ברוך השם. יש לנו גם את חן מזרחי, ששלח לנו סרטון מאוד יפה, ואיחל לנו המון בהצלחה. מי שלא יודע, חן מזרחי הוא סטנדאפיסט וכוכב רשת, מפורסם, ידוען, כמו שקוראים בעברית. הוא ידוען מאוד גדול. אם אתם קראו אותו אולי גם משנות ה-80, מי שצופה בדמות הבבר המגזימן, אז הנה בוא נקשיב לברכה, בוא נראה את הברכה שלו, נקשיב. הסרטון הזה מוקדש לצבי ויוסף. קודם כל אני רוצה לאחל לכם בהצלחה עם הפודקאסט, שמעתי שאתם תותחי על רמה בינלאומית. אז קודם כל, עופו על החיים, אני אוהב אתכם, אתם תותחים, אתם אחים יקרים, אני מאחל לכם את כל הטוב והאושר שבאדם. נו בראש. אז זהו, אז בעצם סיימנו את פרק ד', ברוך השם, עשינו סיכום יפה, אז מה אנחנו הולכים לומר בפרק ה', מר יוסף, מה הולך לקרוא בפרק ה'? אז פרק ה', נדבר בתוספת, מה שנקרא, לבאר מה המעלה של התורה דווקא, עד כמה תופסים בקדוש ברוך הוא ומתאחדים איתו, נדבר שיש רמות בזה, ואדרבה בתורה יותר מהמצוות, כפי שבעזרת השם נראה בפרק הבא. לא, אבל אני חושב שבעל תניה השקיע פרק ארוך בזה, זאת אומרת שזה מאוד מאוד חשוב. כן, וקשור ללימוד שלנו, כל התניה שאנחנו לומדים פה בשיעורים, זה בעצם לימוד התורה. אז יהיה לרפואה שלמה של משה בת רוזה, רוזה בת משה, אברהם בן מינה, יעקב מלניק, כמובן לחמי וחמתי היקרים, שפרה בוטל ומשה בוטל, לזכות משפחת שקד, הזוגי, לוקומוביץ, צידון, סגל, בוטן, ולעילו נשמת מינה בת ליפשה. אם אתם רוצים להוסיף לי שמות, תכתפו בתגובות ונשתדל להכניס אותם בשיעורים הבאים הבאים. תודה רבה לך יוסף, היה שיעור מהמם, תכף נמשיך איתו. יש לך משהו להוסיף לשיעור הזה? כן, לגאולה, תרף מיד. אמן. תניה גדולה בקטנה, לומדים טיפה לעומק את ספר היסוד של החסידות. לומדים בחברותה עם צבי וילור צידון ויוסף סגל. ביאורים, הסברים, ציפורים ומשלים על התניא.